כל, גדול בחולון, קדימה. כן, באנו אחרי תקופה פחות טובה, לא שיחקנו טוב, לא ניצחנו. ידענו שאנחנו באים לפה במטרה לנצח, לחזור למשחק שלנו, לאנרגיות שלנו. אני שמח שזה קרה, שיחקנו טוב סך הכל, חזרנו למינוס 16, שלנו הרבה אופי בדקות האחרונות, שמרנו על קור רוח. אוקיי, העובדה שלא היה פה קהל השפיע עליך? האמת שזה הרגשה קצת מוזרה לשחק בלי קהל. חסר משהו כמובן בכל האווירה הזו, בכל הטירוף הזה, במיוחד כאן בחולון. אולי לא ידע לשים את זה לטובתנו, זאת אומרת, זה היה פחות לחץ. ושוב, באנו לפה, רצינו מאוד מאוד לנצח, ידענו מה אנחנו הולכים לעשות. ושוב, אני שמח שזה קרה. אוקיי, פתחת את המשחק מצוין, פתחת את הרבע הרביעי מצוין. מה הרגשת? הרגשת שאתה צריך לקחת את המשחק ברבע הרביעי? אני חושב שבכלל במשחקים, אני צריך לקחת קצת יותר. שוב, אני שמח שהיום זה עבד ועברתי לקבוצה לנצח. אנחנו קבוצה טובה, יש לנו שחקנים טובים. אני מאמין שבכל משחק נתון יהיה מישהו אחר שייתן את העזרה הזאת קדימה וימשוך אותנו. שוב, היום זה הייתי אני, מחר זה יהיה מישהו אחר, ושוב, קבוצה טובה, אנחנו ננצח. שמח שחזרנו למסלול הזה. ריבון התקפה גדול לקחת שמה. למדתי מהטובים ביותר, מארי קמבל שהיה בצד השני, אבל כן, זה שוב משהו, ראיתי כדור, הלכתי בטירוף, יכול שהתרוממתי קצת, אני יודע. לא קצת בכלל. עוד משהו בתשע שלנו. אתה יכול להסביר לנו קצת את ההבדלים בין ההגנה בין יום ראשון להיום? בהגנה לא יכול לראות ככה? אני חושב שפשוט באנו בטירוף היום, ידענו שאנחנו באים לנצח. שוב, כל האווירה הזאת משתנים למשחק, אין קהל, יש קהל, כל הדברים האלה הם פחות השפיעו עליהם. באנו לשחק את המשחק שלנו, שוב, אנחנו קבוצה טובה, יש לנו שחקנים טובים ומאמנים טובים, ידענו לקראת מה אנחנו הולכים. שמח שבאמת באנו לפה, הראינו אופי, חזרנו מ-16 הפרש, ידענו לשמור על זה בסדר. We didn't have that normal enthusiasm to pick us up like we normally do. So, this is basketball, man. This is the game, you know what I mean? Sometimes things don't work out, but nobody's going to feel sorry for us before we're gone. We have to come back tomorrow and just know that it's a new day and not feel sorry for ourselves because nobody's going to feel sorry for us. Thank you very much.